שלום לכם וערב טוב, תא הכתבים. אנחנו עם המשדר שיסגור את אירועי יום הזיכרון לשנת תשפ"ב. ננסה ביחד לעשות את המעבר הלא פשוט בין יום האבל לטקס הדלקת המשואות המרכזי והחגיגי. תחילה הנה תקציר מהטקסים הממלכתיים שנערכו בהם האחרונה. זו חובתנו לנופלים, זו חובתנו לכם, זו חובתנו לדורות הבאים, לקיים מדינה יהודית ודמוקרטית משגשגת וחזקה, בנויה מפספס מרהיב של קהילות, שמרכיבות כולם יחד, בסולידריות, עם מלוכד ומלא גאווה, חזון ומעש ותקווה. רובן המכריע של המשפחות במדינת ישראל המתינו לילדיהן בירידה מההר וקיבלו אותם בחיבוק עם סיום השירות הצבאי. אך אתן חיכיתן לשווא. חלקכן עדיין מחכות. הם לא יחזרו. אלימות וטרור הם לא תופעות טבע. הם לא גזרות גורל שאנחנו צריכים להשלים איתם. אנחנו נכה לא רק במי שפוגע בנו ישירות, אלא גם במי ששלח אותו. עידן החסינות של מחוללי ושולחי הטרור נגמר. הזיכרון והשכול הם נושאים שנמצאים בלב ליבה של ההוויה הישראלית, ועלינו לשמור עליהם מכל משמר. הראשונים שהאחריות הזו חלה עליהם היא אנחנו, מנהיגי הציבור, שצריכים לשים בצד את המחלוקות, פשוט לחבק ולזכור את הנופלים ומורשתם. שלום ליושב ראש ארגון יד לבנים אלי בן שם, אביו של סגן קובי בן שם, זיכרונו לברכה. צהריים טובים. אני רוצה לשאול אותך, אלי, מה המסר שלך ל-24,068 חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה ביום הזה? המסר שלי, שאנחנו הסמן הימני של החברה הישראלית, אנחנו לא צריכים את יום הזיכרון, לנו כל יום הוא יום זיכרון. אני עם קובי, כל בוקר וכל ערב הולך לישון, וככה אלפי משפחות אחרות, אבל אנחנו רוצים שיזכרו את הבנים, שיכבדו אותם, ושאני מתפלל שלא רק ביום הזיכרון נשמור על אחדות, אלא בכל יומות השנה לשמור על מורשת הבנים שלנו, נופלים, הם נלחמו יחד, הם נפלו יחד, מכל המגזרים, מכל העדות, דתיים, חילונים, מתנחלים, דרוזים, בדואים, צ'רקסים, ואני מתפלל שבכל השנה שלא נשכח בזכות מחיים בארץ הזאת ולכבד אותם, לשמור על תרבות דיון, תרבות דיבור, לא על שסעים ולא על פילוגים בחברה. כן. זה... אלי, אתה מדבר באמת, המסר שלך הוא אחדות, אבל נראה שלצערנו גם ביום הקדוש הזה והחשוב הזה, לא באמת מצליחים להוציא את הפוליטיקה מהשכול ומהיום שלכאורה אמור לאחד את כל עם ישראל. ראינו את זה בשלטים בירושלים שקוראים לשרי הממשלה לא להגיע לבתי העלמין, וגם משפחות שכולות שנאלצות לריב אחת עם השנייה במהלך נאומו של ראש הממשלה בנט בהר הרצל. אני רוצה להגיד לך שאני מתבייש. זה בושה, זה קבוצה קטנה, קומץ קטן של הורים שכולים שגם הוציאו אותה הודעה בעיתונות, אנשים קיצוניים, אנשים פוליטיים שמכניסים פה את הפוליטיקה לשכול, פוגעים באלפי משפחות שכולות, פוגעים בהר הרצל. זה הפנתאון הלאומי של מדינת ישראל, קודש הקודשים. אני מגנה אותם, אני מוקיע אותם, אני חושב שזה בושה שאנשים כאלה שייכים למשפחת השכול, הם פוגעים והורסים את היום הקדוש הזה, אין לי מילים, בושה וחרפה. כן, אז זהו, כמו שאתה יודע, באמת האירועים האלה לוו גם במחלוקות פוליטיות. אפשר אולי לנסות
לדבר באמת לפני התקסים האלה עם נציגים מכל מיני פלגים, לצערנו של משפחות שכולות, ולנסות להגיע לאיזושהי הסכמה שאולי את היום הזה משאירים מחוץ למחלוקת הפוליטית? תראה, זה לא קומץ, זו קבוצה של 20 הורים שאני מכיר אותם שנים, אנשים קיצוניים שאין עם מי לדבר בכלל, הם לא רואים אף אחד, לא מתחשבים באף אחד. אני מתבייש שאנשים כאלה שייכים למשפחת השכול, פגעו באלפי משפחות שכולות, פגעו בבנים, בקדושת הר הרצל, בושה וחרפה, אין לי מילים. אלי, אנשים שאין מה לדבר איתם. כן. אלי, אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, יש תמיד את הוויכוח המסורתי הזה על המהירות שבה עוברים יום הזיכרון לחגיגות יום העצמאות. קודם כל, מה אתה חושב באמת על המעבר הזה במסגרת, אתה יודע, במסגרת הוויכוח שאינו נגמר, ובאופן אישי, איך אתה עושה את המעבר הזה? תראה, קודם כל, ברמה האישית, אני עוד חצי שעה במיטה. אני מאתמול בבוקר עד עכשיו בתקסים, באירועים, רוב המשפחות קשה להם לחגוג, אבל חשוב לנו מאוד הסמיכות הזאת, שיזכרו באופן מוחשי בזכות מחיים בארץ הזאת, בזכות הבנים שלנו, וזה מה שחשוב לנו. אנחנו, כל החיים שלנו זה להנציח את הילדים, לשמר את המורשת שלהם, להעביר את המורשת שלהם לנוער, לדור הצעיר, ולנו זה מאוד חשוב. היה הרבה פעמים דיונים וויכוחים, ואני חושב שצריכים לשמר את זה, כי זה ממש מקודש, ימים, יום של קודש, ללכת לחגיגות העצמאות, זה מחדד מאוד בזכות מי אנחנו חיים בארץ הזאת, ולנו זה הכי חשוב, יותר מהכל, יותר גם מזה שנבלה ביום העצמאות. כן, אגב, בשנה שעברה, אתה יודע, בשנתיים האחרונות, חווינו ככה את מגפת הקורונה, שהשביתה גם את חלק מהטקסים החשובים של יום הזיכרון, בוודאי גם את חגיגות יום העצמאות. יש השנה ככה הזדמנות אולי לשמוח יותר כפיצוי על השנתיים האחרונות? אני רוצה להגיד לך ברמה האישית, אני לפני שנתיים הדלקתי משואה בלי קהל, והייתי עם עוד כמה, עם עידן רייכל ועם ציפי שביט שהדלקנו, וכולנו דיברנו עם אנשים שמופיעים למאות אלפים בשנה. היה משהו בשקט הזה, בקדושה של ההר הזאת, משהו מצמרר. אני חושב שגם התקסים בשנה שעברה, כל התקסים התקיימו, אמנם בלי קהל, והמשפחות לשמחתי קיבלו את הבקשה שלנו לא להגיע להר, לשמור על הבריאות שלהם. ועכשיו אנחנו יוצאים חזרה, אני מקווה, לדרך לחזור לחיים הרגילים. אוקיי. אלי בן שם, יושב ראש ארגון יד לבנים, תודה רבה לך. להתראות. תודה לך. מצטרף אלינו עכשיו סגן אלוף במילואים, חבר הכנסת פטין מולה מהליכוד, שבמשך שנים נאלץ להתמודד פנים אל פנים עם השכול במסגרת תפקידו כקצין נפגעים בפיקוד צפון. שלום לך, חבר הכנסת פטין מולה. שלום לך ולכל הצופים. אז כשאתה עובר את היום הקשה הזה, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, ואתה נזכר באמת בתפקיד שעשית במשך שנים כקצין נפגעים, שזה באמת אחד התפקידים הקשים ברמה הנפשית, מה עובר עליך? מה אתה חושב? תשמע, אני עדיין בתפקיד, אני מוקפא בגלל שאני חבר הכנסת, אבל אני אמשיך לשרת את המדינה ואת הציבור הרחב, עד היום האחרון בחיי. היום הזה אומר לי המון, זה יום קשה, יום עצוב, יום מלא בחיבוקים, בחיזוק משפחות. אני היום הייתי בטקס המרכזי בבית העלמין הצבאי בעיר מגר, נציג המדינה, פגשתי שם משפחות רבות שאני לצערי בישרתי להם על האובדן היקר של יקירן במערכות ישראל. זה יום לא קל, לא פשוט, קשה מאוד, אבל אנחנו מתמודדים עם זה, ונמשיך להתמודד עם זה. אין לנו ארץ אחרת, ואנחנו לוקחים את הנושא של השכול במדרגה ראשונה בחיינו. אני בבוקר צפיתי בטלוויזיה ושמעתי מרים פרץ והורים שכולים, איך אנשים חזקים שמקבלים חיבוק מצהל, מכל גוון החברה הישראלית, זה דבר מאוד מאוד מחזק, נותן לנו ביטחון. ונמשיך לשרת את המדינה. אז אני רוצה דווקא לדבר ככה על העניין האישי שלך. אתה סיפרת בכתבה על ההתמודדות האישית הנפשית שחווית בעקבות
תפקידך הצבאי, וזה השאיר בך איזשהו, פצע. בוודאי, בוודאי, יש פצע עמוק, שאי אפשר לרפות אותו, לא בתרופות ולא בכדורים ולא בשום דבר, אלא דבר אחד, שאתה רואה את המדינה צומחת, ואתה רואה את המשפחות השכולות, וכל עם ישראל חי בביטחון. זה לא קל, זה לא פשוט, נכון שיסורות לנו בזיכרון, מקרים קשים, פעולות עוינות שפגעו בחיילים שלנו, באזרחים שלנו, זה דבר שאי אפשר לשכוח אותו. כן. ואני מקווה שלא נצטרך עוד להודיע להודעות נפגעים בהמשך. זה כמובן, אנחנו נאחל את זה לכולם, אבל אתה יודע, אתה אומר שעכשיו אתה חבר כנסת, אבל אם לא תהיה חבר כנסת, אתה תחזור לעשות את התפקיד הזה של לדפוק על הדלת, ולבשר את הבשורה הקשה מכל, הבשורה הנוראה מכל. אני מקווה שלא נצטרך שנגיע למעמד הזה, אבל אם אנחנו נעשה את זה, אז אחרים יעשו את זה. ואנחנו עושים את זה בגאווה למדינת ישראל, לשליחות של צהל, של המדינה, שבזכותה אנחנו פה. ואני רוצה להגיד לך דבר נורא והיום, שאתה היום עומד מול משפחות מרוסקות, והעם הולך לפילוג, ואני קורא מפה לכל עם ישראל, ביום הזיכרון הזה תזרקו את הכל בצד. אחדות, יחד, ביחד, היא חשובה לנו, חשובה למדינה שלנו, חשובה יותר משמאל וימין, מרכז דתיים, חילוניים, פריפריה, הכל. היום הזה הוא יום מיוחד, צריכים כולנו להתאחד יד אחד. כן, פטין, אתה אומר את הדברים האלה גם לאותם אנשים שצעקו והפריעו לנאומו של ראש הממשלה בנט? אני לא שופט משפחות שכולות ביום כאוב כזה, עצוב, אבל אני לא מצדיק. אני לא מצדיק לפגוע בשום דמות ציבורית שבאה לחבק משפחות שכולות, אם זה נפתלי, אם זה ביבי, ואם זה בני גנץ, ואם זה אחרים. אנחנו באנו היום לחזק את המשפחות השכולות, לעמוד איתם, לפחות יחד איתם, לרקן את הראש שלנו מול כל משפחות השכולות, אמהות, הורים, יתומים, ילדים, אחים, אחיות, שכנים, חברים, מכל העדות, מכל המגזרים. יום כזה אנחנו צריכים להתאחד ביחד, לחבק אחד את השני. אני לא שופט אותם, משפחות השכולות ביום זעם קשה. אנחנו נוותר ונגיד שלא נעמוד סיטואציות האלו בעתיד. כן, אני רוצה ככה לסיום, אתה ביקרת בבתי הלמין ואצל משפחות של החללים הדרוזים, ואני רוצה לשאול אותך באמת על הברית בין העדה הדרוזית למדינת ישראל, ליהודים במדינת ישראל, האם הברית הזאת עדיין חזקה וקיימת כמו שהייתה קיימת עשרות שנים קודם? הברית עם העדה הדרוזית לעם ישראל, הרי נוצרה לפני קום המדינה, והיא תמשיך עד נצח נצחים, שום דבר לא יערער אותה. אנחנו פה במדינה שלנו חיים ביחד, הולכים בדרך הבוגרים שלנו, הזקנים שלנו, הסבות שלנו, שבנו לנו את זה והכינו לנו את זה. אנחנו עדה דרוזית ועם ישראל הם אחד, ברזל שאי אפשר לחלוק עליו, אי אפשר לפוצח אותו, אי אפשר לגעת בו. אנחנו לא נרשה גם לכל הגורמים האלו שרוצים לפלג ולעשות את הדברים שאנחנו לא רוצים אותם. אנחנו נמשיך לשרת בצהל, אנחנו גאים במדינה שלנו, אין לנו מדינה אחרת. אנחנו יחד עם העם היהודי נמשיך לעבוד ולפעול ולעמול למען ביטחונה, כלכלתה ורווחתה של מדינת ישראל. כן, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה, חבר הכנסת פטין מולק. הלוואי שכמובן לא נזדקק לעוד בשורות איוב בעתיד. תודה רבה, להתראות. תודה רבה, ובהזדמנות זאת רוצה לברך את עם ישראל בעוד כמה שעות בכניסת יום העצמאות, יום העצמאות שמח לכולנו, וביטחון, שלום ובריאות לכולם. תודה ולהתראות. להתראות. הזיקוקים בטקסי יום העצמאות היו נושא שיחה מרכזי השנה, ונתנו לנו זווית נוספת לעולמם של הלומי הקרב שחיים את השפעת המלחמה והקרבות בהם השתתפו יום יום. וגם על כאבם ראוי לשים את הזרקור ביום הזה, ולא רק. שלום לאיתי שביט, מנכ"ל עמותת יאיר שביט, מנכ"ל עמותת ההלם והקרב. שלום. אז קודם כל, יאיר, בוא תספר לנו באמת במה עוסקת עמותת ההלם והקרב, ואיך זה מתחבר באמת ליום הטעון הזה, יום הזיכרון. עמותת ההלם והקרב נוצרה למעשה מתוך אנרגיה שהגיעה מהשטח, אנרגיה של לוחמים, הלומי קרב ובני המשפחות שלהם, שביטאו את המצוקה
היומיומית שלהם, המצוקה שנבע גם מהקשיים האובייקטיביים מהמהות של הפציעה הזאת, וגם הקשיים של המשפחות עם ההתמודדות, מחוסר הטיפול הנכון, מחוסר הפרגון, מחוסר ההבנה שהתגלה מצד המערכת. בשנים האחרונות אנחנו רואים המערכת, הכוונה הממסד, אגף השיקום, הצבא וכן הלאה. בשנים האחרונות, בין היתר בעקבות הפעילויות של העמותה שלה, אנחנו רואים שינוי מאוד מאוד משמעותי, מעל ומתחת לפני השטח. כן, אגב, בעמותה שבראשה שאתה עומד, כמה בכמה חיילים, הלומי קרב, אתם מטפלים, אתם בקשר, אתם מנסים לעזור להם? אנחנו בקשר בעמותה, יש לנו בפייסבוק של העמותה אלפי עוקבים, משהו כמעט 10,000 עוקבים. חשוב לי להדגיש שאנחנו לא עמותה טיפולית, זאת אומרת, אנחנו לא עמותה שמטפלים במקרה פרט של מישהו כזה, כי אנחנו מאמינים שאת הבעיה צריך לפתור בנטילת אחריות מלאה של המדינה, משהו שקיבל ביטוי חלקי ברפורמת נפש אחת, אבל הפתרון אמור להגיע לא מטיפולים, טיפולים אנחנו יודעים שעוזרים לכ-30-40% מהמקרים, כן. הפתרון אמור להגיע בפתרון מתכלל, גדול, שהרפורמה הוא רק, הרפורמה היא רק, רפורמת נפש אחת, היא רק ביטוי אחד שלו. אז זהו, אמרת, יאיר, אמרת שבשנים האחרונות יש בהחלט שיפור בהתמודדות ובטיפול של הלומי הקרב. יכול להיות שזה גם היה בעקבות המקרה באמת הטרגי והקשה של איציק סעדיאן, שלשמחתנו הרבה הוא הצליח לצאת מזה ולהשתקם, לפחות מהפציעה הקשה האחרונה שהוא עבר? בהחלט. המעשה של איציק סעדיאן הצית את הדיון גם בעיקר למעשה בציבוריות, כי הדגיש את הצורך, הדגיש את המבוי הסתום שעומדים הלומי הקרב, לוחמים הלומי קרב בפני כשמבקשים לתבוע, לא מילה טובה, אבל זאת המילה שמשתמשים בה, לתבוע את ההכרה למעשה. כי הסיפור הוא הכרה, והסיפור הוא שיקום. שם הסיפור, איציק עשה את מה שעשה לא רק בגלל תהליך ההכרה. איציק עשה את מה שהוא עשה כי הוא הרגיש בודד, כי הוא הרגיש שהוא לא מקבל את הגב מהמערכת, כי הוא לא מקבל את הגב מהמדינה, כן, שהוא לא מקבל כן. מענה לבעיות האמיתיות שלו. זאת הסיבה. תהליך ההכרה הוא בעייתי והוא קשה, אבל הוא רק פני השטח, הוא רק אחד השלבים הראשונים. כן. בוא נדבר איתה, בוא נדבר, יאיר, לגבי באמת הסוגיה הזאת שעלתה בימים האחרונים, נושא הזיקוקים. שמענו לא מעט הלומי קרב ונפגעי קרבות, שהם בעצם דורשים לבטל את הזיקוקים, כי זה גורם להם כמובן לתגובות מאוד קשות, מבחינה נפשית. מה אתה חושב על הנושא הזה? הם מאוד אמביוולנטי. ההתייחסות שלנו בעמותה היא מאוד אמביוולנטית. מצד אחד כולנו בעמותה, ללא יצא מהכלל, לוחמים הלומי קרב, בין אם זה לוחמים הלומי קרב, או בין אם זה בנות הזוג או הילדים, כולנו נושאים את זה באיזושהי מידה, וכולנו, חלק מהסימפטומים, זה הרגישות לרעשים ולקולות הפיצוצים, שלכל אחד זה עושה בסקאלה של דברים, תגובות אחרות. יחד עם זאת, ופה הביקורת הקשה שלנו על העניין, הזיקוקים זה לרדד את הדיון ולרדד את הנושא של ההתייחסות להלומי קרב. הבעיה היא הרבה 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 יותר עמוקה מאשר הזיקוקים. זה הולך לשני כיוונים. כיוון ראשון, זיקוקים, כן לעשות, לא לעשות, זה יום אחד בשנה. מה עם יתר 364 ימים בשנה ששם המערכת ושם כולם צריכים לטפל בבעיה, ולא רק בכן או לא זיקוקים. זה מרדד את השיח לכיוון של משהו שהוא חשוב ככל שהוא יהיה, הוא לא הסיפור האמיתי. הסיפור האמיתי הוא ההתייחסות לאורך זמן והשיקום לאורך זמן, תוך הקנייה של משמעות למשפחות, לנשים, לילדים, לאימהות, ללא מוכרים. הבעיה היא הרבה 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 יותר מורכבת מאשר כן או לא זיקוקים. כן, אוקיי, טוב, אתה מדבר באמת על יחס אמביוולנטי, אז אני יכול באמת להבין את כמובן את הסיבות לכאן ולכאן. אני רוצה לשאול אותך, היום כשאתה מסתכל להלומי הקרב, שאתה יודע, הם אנשים שיכולים להיות גם ממלחמת העצמאות ויום כיפור, ועד כמובן את צוק איתן ובכלל אירועים כאלה ואחרים, מה בעצם צריך עוד לעשות כדי לשפר את מצבם, לטפל בהם, להביא אותם למקום טוב יותר בחייהם?
רפורמת נפש אחת שבעקבות המקרה של איציק סעידיאן הוכלה וכיוונה להמון צעדים שרובם התחילו כבר ואת רובם עושים, היא רק ההתחלה, היא נקרא לזה ההצהרה על הצעד הראשון. אבל צריך להבין שהמטרה האמיתית בסוף היא לשקם. זאת אומרת, הטיפולים שהרפורמה מקצה זה נדבך אחד. מוקדי השירות והפניות ושער הכניסה של ועדות ההכרה שפתוח עכשיו עם מעט יותר הבנה ופחות חשדנות, כל הדברים האלה הם חשובים, אבל הם לא שיקום. הרפורמה הזו צריכה להימדד בסופו של דבר לאורך שנים, להימדד תרתי משמע, גם שההצלחה וגם לעשות מדידה שוטפת ועקבית על מדדי ההצלחה, על יעדי ההצלחה, כי היעד הסופי, כמו שאמרתי קודם, הוא שיקום של הלומי קרב. ושיקום של הלומי קרב אומר כמה דברים, אני רוצה כן להקדיש לזה כמה משפטים, זה להחזיר אותם לחיים בגדול. זה אומר לאפשר להם להחזיר את יחסי החברות, כי הרבה מהם בודדים, זה להקטין ולהתמודד עם תחלואה ועם התאבדויות ועם בדידות, ועם התא המשפחתי, גם בין, עם בת הזוג, גם עם הילדים, גם ימין השמאלה, עם האחים, עם ההורים, לטפל בכל הדברים האלה, עם תעסוקה, עם מנגנונים שלמים של תעסוקה, של תהליכים שיתמכו בשיקום ובמשמעות. אוקיי, יאיר שביט, סרן במילואים, מנהל עמותת ההלם והקרב, תודה רבה לך, להתראות. תודה. חלק בלתי נפרד מהיום הזה הוא הפסקול הישראלי של שירי יום הזיכרון שתופסים כל אחד מאיתנו בבטן ועוזרים לנו להתחבר לעומק הכאב והשכול בדרך מיוחדת. בעניין הזה אנחנו רוצים להרחיב על שני שירים עם העיתונאי וחוקר המוזיקה דודי פטימר. שלום לך. שלום, יובל. אפשר להגיד שזו תופעה מיוחדת למדינת ישראל, שירי זיכרון? אפשר להגיד שזו תופעה מיוחדת בסדר גודל כזה, שכל יום זיכרון יוצאים בעצם עשרות שירים חדשים שמנציחים את חללינו ואת נפגעי פעולות האיבה, וזה משהו שהוא ייחודי לישראל, כלומר, יש בכל העולם כל מיני שירים שנכתבו לזכר נרצחים, נספים וכו', אבל בישראל זה משהו שהוא הרבה מעבר לפה שיר, שם שיר, אלא זה ממש מסורת, אם אפשר לקרוא לזה ככה. כן, אז זהו, ברמה הסוציולוגית, אתה הרי חוקר מוזיקה, דודי, ברמה הסוציולוגית, מה הסבר לזה באמת? הייחודיות, הקונצנזוס, העובדה שאנחנו באמת יום אחד בשנה מתנתקים כמעט לחלוטין מכל מחלוקת ומתמקדים רק בשכול והזיכרון? בדיוק מה שאמרת, למעשה זה יום אחד שבו כולנו משאירים בצד את כל הדעות, כל המחלוקות, ומתלכדים כעם אחד, ובקטעים האלה באמת אין על עם ישראל, אתה יודע, כולם נרתמים להנצחת החללים, וזה משהו שהוא מאוד ייחודי בחברה הישראלית, ובתרבות הישראלית בכלל, אתה רואה את ההירתמות של אומנים, בכל הרמות, אמנים, גם אם זה ברמה הגבוהה, המפורסמים ביותר והפחות מפורסמים, כולם נרתמים ביד אחת למען הנצחת החללים, דרך המוזיקה. את יודע, יש ממש כמעט כמיהה למוזיקה הזאת. את יודע, אני שומע הרבה מאוד אנשים שאומרים, הלוואי אליי כל השנה שיהיו שירים כאלה. כן, נכון, נכון. אני מסכים עם האמירה הזאת, אני גם מאוד אוהב את השירים האלה. אולי כזה, אלו שירים שפורטים על נימי רגש ישראלים שכל אחד מאיתנו יכול להזדהות איתם, לא משנה אם אתה ז'אנר מוזיקה כזה אוהב או ז'אנר כזה, זה משהו ישראלי כל כך שאי אפשר שלא לאהוב את זה. כן, דודי, אתה יודע, בואו נתמקד בשני שירים, שני שירי זיכרון ככה קלאסיים, אם אפשר לומר, למרות שקשה לבחור באמת, יש כל כך הרבה. בוא נדבר על השיר יורם, השיר באמת המרטיט הזה שכתב אלי מוהר והלחין יהודה פוליקר. מה אפשר להגיד על השיר הזה? כן, טוב, אז קודם כל זה שיר שאלי מוהר לקח לו 17 שנה עד שהוא הרגיש בשל ומוכן נפשית כדי לכתוב אותו. זה שיר שמספר על יורם ביאלר, חבר שלו מהתיכון וחברו אחרי זה גם בנחל המוצנח, שנהרג ב-69 בהתקלות מול הקומנדו מצרי בתעלת סואץ. ולמעשה השיר הזה
נולד מתוך רצון של אלי מוהר לא רק להנציח את, את מותו של חברו, אלא להנציח דווקא את אותו חי, חי כן, בזיכרון כמובן. כן. לנצח, וזה אחד השירים המרגשים, והיה איתו בהתחלה קצת איסוס של אלי מוהר, כי העיבוד במקור, גידי גוב ביצע את זה באלבום דרך ארץ, היה עיבוד נכון. רוקי מדי. ואחרי זה פוליקר עשה מזה משהו יותר עדין, שהוא ביצע את זה, ועדיין זה אחד השירים הכי מרגשים והכי מדויקים שיש, כי זה לא בוחר במוות, זה בוחר בחיים. אז זהו, אז אתה יודע, אז אלי מוהר מדבר אל יורם ככה באופן ישיר, ואחר כך הוא גם הסביר שמואר טען שהשיר אינו דיבור על יורם המת, אלא דווקא על יורם החי. נכון. כדי לעורר את הזיכרון ולהנציח אותו. נכון, זהו, זו גישה מאוד מיוחדת, כי דרך כלל רוב שירי הזיכרון והשכול עוסקים במתים, באלו שהלכו ובגעגוע אליהם, ואלי דווקא בחר לראות את הזווית האחרת, להביא את הזווית האחרת. של להוכיח שבעצם כל אחד מהחללים, בין אם זה יורם, פה זה שיר ספציפי, אבל באופן כללי, יורם הוא כל אחד מהחללים, חי במורשת, בזיכרון ובתמונות של כולן. כן, ואתה יודע, בעצם השורה הראשונה בשיר, שאתה יודע, גם עכשיו שאני מדבר על זה, זה ככה מעביר בי צמרמורת, הוא נשאר בין 20, זה פשוט משהו שאתה יודע, מיד מתחברים אליו. נכון, כי זה בא יותר, אתה יודע, נוגע או מצמרר מאלם, אלם חמודות בין 20 שנקטף בדמי ימיו, עוד לא הספיק לחוות את החיים. כן. דודי, בוא נמשיך עם השיר הבא, הגברים בוכים בלילה, שירו של אלון אבידר. מה אתה יכול לספר על שיר הזיכרון הזה? שהוא לא בדיוק הז'אנר הקלאסי דווקא של ימי הזיכרון, אבל הוא כזה. בדיוק, באתי להגיד לך בדיוק שיש את זה ויש נגיד את אחד החייל שלי של אהובה עוזר, שני שירים שאפשר לקטג אותם ביחד כי הם לא מזוהים, לא משמיעים אותם יותר מדי בימי הזיכרון. ואם זאת הגברים בוכים בלילה, אלון אבידר כתב את זה על חבריו משייטת 13 שנהרגו במלחמת לבנון הראשונה. כן. השיר הזה עבר כל מיני גלגולים, בהתחלה היה לו טקסט אחר, לא של אלון אבידר, של בחור בשם מאיר עומי, והמלחין מני קוממי הוא זה שביצע את זה במקור, שיר בשם הצועני, אבל דווקא אבנר גדסי, שלקח את הטקסט של אלון אבידר, שהותאם ללחן הזה, הפך את זה באמת לאחד השירים המצמררים, פעם ולבלוז, בלוז אמיתי שבוקע מהנשמה. כן, אגב, יש גם בז'אנר הזה גם שירי מחאה? או שאת המחאה משאירים רגע בצד, ובאמת פורטים, כמו שאמרת, על הנימים שמחברים את כולם סביב אותו נושא? הם בעיקר משאירים את המחאה בצד, בעיקר עוסקים, אתה יודע, בשכול ובזיכרון ובכאב. מחאה אפשר לעשות גם בשירים יותר שמחים, נגיד איזו מדינה. אוקיי, נכון. דודי פטימר, עיתונאי וחוקר המוזיקה, תודה רבה לך, להתראות. תודה רבה לך. יחסי הצבא והחברה של ישראל מתחילים כבר לפני 74 שנים, והם תמיד היו בקשר הדוק ומיוחד. הרמטכ"ל, רב אלוף אביב כוכבי, בנאום יום הזיכרון, מנסה לשמור על הקשר הזה, גם בצל השינויים החברתיים והטכנולוגיים של השנים האחרונות. הנה קטע מנאומו אמש בכותל. הניסיון מלמד, וכזה הוא גם הניסיון שלי ממפגשים רבים עם חיילים, שהבנים והבנות נולדים ורוח גדולה בליבם. רוח טובה, המבטאת רצון ליצור, להשפיע, להיות משמעותיים ולתרום. רוח המוכיחה שהערכים עוברים מדור לדור. המושג צבא הגנה לישראל, המילה לישראל היא התכלית. אנו מגינים על הזכות לחיים ובשמה מסכנים את החיים. כדי לאפשר לכולנו, כאומה, לממש את זכותנו וחובתנו, לבנות חברה משגשגת, ראויה ומלאת חיים. שלום לפרופסור יגיל לוי, חוקר יחסי צבא וחברה אוניברסיטה הפתוחה. שלום רב. אומר הרמטכ"ל כוכבי, הערכים עוברים מדור לדור, אכן? אני חושב שהוא עצמו מבין שלא, כי אם הוא היה כל כך משוכנע בזה, הוא לא היה מפעיל את הצבא שיחדור עמוק לתוך מערכת החינוך, כדי לטעת מוטיבציה בקרב החיילים, חיילים לעתיד, הוא לא היה מנהל
תחרויות בין רשויות מקומיות על שיעורי גיוס יותר גבוהים. הוא לא היה מדבר לפני כמה חודשים על הטובים ללחימה, הוא לא היה משתף פעולה עם העלאה הדרמטית של שכר החיילים כדי לעודד מוטיבציה. כלומר, הוא מבין שהמעבר הזה מדור לדור הוא לא כל כך מוחלט כפי שהוא אולי נוטה להציג. כן, אבל אני מניח, פרופסור לוי, שיש דברים שכן נשמרו עם השנים, אתה יודע, שעברו עם הדורות, זכותנו לחיות פעם בביטחון, בשלום, זכותנו ללחם על הארץ הזאת וכולי. זאת אומרת, יש פה אולי ערכים, לא רוצה להגיד אוניברסליים, אבל ערכים שהם נפש האדם, ואותם אולי לא צריך להנחיל מדור לדור. הערכים האלה בהחלט, ברמת האמונה הבסיסית של הזכות לחיים, בהחלט עוברים מדור לדור. אבל גם הרמטכ"ל יודע היטב שבקרב לפחות המעמד הבינוני החילוני הישראלי, שזו קבוצת הכוח העיקרית בחברה בישראל, הכמיהה לנורמליות, לחיים נורמליים, היא חשובה מאוד. והיא חשובה הרבה יותר מכפי שהייתה אצל אבותיהם ואבות אבותיהם של בני המעמד הזה. ולכן גם הצבא מבין שכדי להביא את המעמד הזה לתרום, הוא צריך להתאמץ יותר מאשר בעבר, ועובדה שהצבא עושה פעולות מאוד דרמטיות בעניין הזה. כן, כך שהתמונה האופטימית הזאת שהרמטכ"ל מציג, אני חושב שהוא עצמו מבין שהיא איננה אמיתית. כן, אבל יכול להיות שאולי זה תפקידו, שבמסגרת נאום במעמד חשוב כזה, הוא כן מנסה להנחיל דברים, ערכים, שהוא רוצה שימשיכו לדורות הבאים, והוא עושה את זה במסגרת, אתה יודע, התרפקות אולי על העבר, על ההיסטוריה. אז אומר לכך שני דברים. ראשית, התרפקות איננה סוג של מערכת חינוכית, מערכת מחברתת, מלשון חברות, שיכולה לעבוד בצורה יעילה. כדי להקריב אנשים או לדד אותם להקריב, צריך להבטיח להם עתיד טוב יותר, צריך להבטיח להם חזון. את זה לא הצבא עושה ולא הממונים הפוליטיים עליו. אבל יותר חשוב מזה, אתם אמנם בחרתם בקטע אחר מנאומו של הרמטכ"ל, אבל המוטיב המרכזי בנאומו של הרמטכ"ל הוא המוטיב של עקדת יצחק. בעיניו של הרמטכ"ל, החיילים והוריהם עולים כל העת להר המוריה, לאותו אתר שבו אברהם הקריב את יצחק, והקריאה אינני של אברהם היא הקריאה של ההורים ושל בניהם ובנותיהם. לא כולם, לא כולם, פרופסור לוי. בבקשה. לא כולם, אני אומר. זה מה ש... זה בדיוק מה שהרמטכ"ל ניסה להסביר לנו. והבעייתיות העקרונית, המהותית, עם האופן שבו הוא יציג את הדברים, היא שהיא פשוט חוטאת לאופן שבו מדינה חילונית מודרנית מתפקדת. אנשים אינם מקריבים את עצמם ועולים לעקדה בשם איזשהו ציווי אלוהי או ציווי מדינתי עיוור. הרי עקדת יצחק זה סמל לעמידתו וצייתנותו של אברהם לציווי אלוהי. כן. זה לא סדר הדברים המודרני. אוקיי, אתה יודע, אני זוכר את המושג הזה, שכולנו דיברנו עליו כל השנים, כור ההיתוך. וכשמסתכלים היום על היחסים בין החברה הישראלית לבין הצבא, אפשר לומר שהמושג הזה כבר איבד לחלוטין מערכו? כן ולא. הוא לא איבד את ערכו במובן זה שהצבא היום הרבה יותר משהו בעבר, מייצג את הפסיפס של החברה בישראל, ודווקא בשנים שבהם הם מאוד היללו את כור ההיתוך, הוא היה פחות כור היתוך במובן הזה, מבחינה זו שקבוצות מסוימות לא גויסו או שהודרו לשוליים של הצבא. למשל, הציונות הדתית, אפשר לתת דוגמאות נוספות, okay, או כמובן okay. נשים שמעמדם היה שולי מצד אחד. מצד שני, הצבא איבד חלק ניכר מהתפקיד הזה, משום שהוא איננו נדרש לכך יותר. אוקיי, okay, אנחנו כאשר... פשוט, כן. פרופסור יגיל לוי, אנחנו פשוט חייבים לסיים, אבל בכל מקרה, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לכם, חג שמח. יום העצמאות מתקרב אלינו, בקרוב נעבור לטקס המשואות המרכזי, ובשעת הדמדומים הזאת עם הפנים לחג, נאמר שלום ליעקב חגואל, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, ויושב ראש הסוכנות היהודית, שלום לך. שלום וברכה. טוב, אתה יודע, בסוף עם ישראל לא יושב רק בציון, בירושלים ובמדינת ישראל, הוא יושב בתפוצות, בהמוניו. אז קודם כל אני רוצה לשאול אותך על קראתי, אם אני לא טועה, שאתה דורש להכיר בנרצחים והרוגים בפעולות אנטישמיות כחללי פעולות איבה.
נכון מאוד. אנחנו, עם אחד אנחנו. זה נכון שבעשור האחרון, הריכוז הגדול של היהודים הוא פה בישראל, אבל רוב היהודים לא גרים כאן. ואנחנו, העם שלנו, עם שבדרך להגיע לכאן, אבל לא כולם כאן. כן. ולצערנו, ישנם אירועי אנטישמיות רבים מאוד בשנים האחרונות, ויש יש התמרמרות רבה מצד משפחות שנפגעות, נהרגים להם קרובים באירוע אנטישמי, והן לא מוכרות על ידי מדינת ישראל בכך. וצריך להבין, אם היה אירוע בפיטסבורג, בית הכנסת בפיטסבורג, ונרצחו שם 11 יהודים שהתפללו שם, וצעקו להם, מי שרצח אותם אמר להם, אני רוצח יהודים, ונרצחים פה בירושלים, בבית הכנסת, בארנוף, יהודים, בגלל שהם יהודים, מה ההבדל? כי הם לא גרים כאן, עם אחד אנחנו, המדינה כן. הזאת היא מדינת כל היהודים, גם אלה שלא גרים כאן, ואין לי ספק שאנחנו צריכים להכיר גם בנפגעי פעולות האיבה. אגב, בפעולות... יעקב, אתה יכול להגיד לנו בכמה מדובר, בכמה אנשים מדובר, בכמה יהודים שנרצחו בפעולות ותקריות אנטישמיות? מקום המדינה ועד היום יש כ-200 יהודים שנרצחו בפעילויות אנטישמיות מחוץ לגבולות ישראל. והם לא מצוינים באף יום, אני יודע מה, ביום למלחמה באנטישמיות או באירועים אחרים? תראה, אתה יודע, זה הגיע אליי מפנייה של יהודיה שעלתה לפני כ-15 שנים מארגנטינה. ואבא שלה נרצח בפיגוע האכזרי באמיה, בבית הקהילה הגדול של היהודים בבונוס איירס. והיא אומרת לי, תשמע, אני ב-15 שנים האחרונות נמצאת כאן, ומקריאים בתקסים שמות של חללי צהל ופעולות איבה, ויש ערוץ שמראה את השמות, ואבא שלי לא שם. וזה משהו שכואב, ההכרה הזאת, בסוף כן, עם ברור. אחד אנחנו, הדם שלנו אותו דם, וזה שהדרכון, צבע הדרכון שלנו הוא שונה, בסוף אנחנו אותו עם. טוב, אתה יודע, בגלל שאנחנו ממש רגע לפני... טקס הדקת המסועות וחגיגות יום עצמאות. בוא נעבור ככה לשיח קצת יותר אופטימי. אתה גם מכהן בפועל כיושב ראש הסוכנות היהודית, ואנחנו עדים לכך שבשנה האחרונה נשבר שיא של עולים שהגיעו לישראל, נדמה לי שיא בשני העשורים האחרונים, מרביתם מאוקראינה. כן, אנחנו מאז יום העצמאות שעבר ועד היום העצמאות הזה, עלו מעל 38,000 עולים לישראל, שזה מספר מדהים, שזה מספר שמאז העלייה הגדולה בשנות ה-90 מרוסיה לא היה כזה מספר. זה נכון, חציים הוא מאוקראינה ומרוסיה, מטבע הדברים אנחנו נמצאים בחודשיים האחרונים במבצע העלאה מדהים שמובילה הסוכנות היהודית, מבצע גם חילוץ והצלה מתוך אוקראינה, מתוך גבולות אוקראינה, אל המדינות השכנות. העברנו עשרות אלפי יהודים את הגבול הזה, ויותר מ-12,000 מהם בחרו בחודשיים האחרונים להגשים את החלום הציוני ולעלות הנה לישראל. ואין ספק שאנחנו מדברים פה על מדינה מדהימה כמו מדינת ישראל, ועם okay. מדהים כמו העם היהודי, שמחבק את העם שלו בשעת צרה שכזו. אז במשפט אחד, מה אתה יכול לאחל כנציגו, במרכאות או לא במרכאות של העם היהודי בתפוצות, מה אתה יכול לאחל למדינת ישראל כאן, לרגל חגיגות השני ראשית, אני לא נציגו של העם היהודי בתפוצות, אני נציגו של העם היהודי בכלל, גם okay. בתפוצות וגם לא בתפוצות. כמו שאמרתי, יובל, עם אחד אנחנו, ואנחנו, זה שהם גרים מאחורי האוקיינוס, אנחנו פה, והים הזה לא יפריד בינינו. אני מאחל לכולנו לשמור על האחדות של עם ישראל. דרך אגב, אחדות זה לאו דווקא אחידות, זה משהו שאנחנו צריכים להיות ערניים אליו. לשמור על האחדות, אבל לכבד גם איש-איש את האחר. אז נסתפק באיחולים האלה. יעקב חגואל, יושב ראש הסוכנות היהודית, תודה רבה לך. תודה רבה, ויום עצמאות שמח לכל עם ישראל. תודה. זהו, כאמור, בעוד דקות אחדות, יחל טקס הדלקת המשואות המרכזי בהר הרצל, הטקס בסימן יד פוגשת יד אחות. הנה רעיונות שקיימנו מוקדם יותר השבוע עם חלק ממדליקי המשואות.
למעשה הטקס הזה מדי שנה בסימן חדש, השנה צריך לומר לראשונה יושב ראש הכנסת הוא מיקי לוי, ראש הממשלה נפתלי בנט הוא גם במעמד חדש, הוא יהיה כאן, אנחנו רגילים לראות מדי שנה את הוויכוחים סביב האירוע הזה, אז השנה צריך לומר לא היו ויכוחים מי יגיע, איך יגיע, הכל יתנהל לפי הפרוטוקול. הנה רעיונות שקיימנו עם כמה ממסיעי המסועות, הנה מוניר מדי, מסיע מסועה, שלום. שלום וברכה, ערב טוב. ספר לי על הרגשות שלך בערב הזה, חזרה גנרלית. רגשות של כבוד, התרגשות, מעמד מאוד מיוחד. כשאתה מקבל את הטלפון שמודיעים לך שאתה הולך להסיע את המסועה, מה אתה עושה באותו רגע? למי אתה מתקשר ראשון? קופץ במקום, סתם. מתקשר לאשתי כמובן, מעדכן אותה, כי זה באמת בא בהפתעה. ואחרי זה למשפחה ולצוות שלי שעובד איתי יום-יום. מה זה אומר בשבילך לשים מסועה בערב יום העצמאות למדינת ישראל? אני חושב שזה מסמל יותר מכל, באמת כל היפה והנעלה בארץ המיוחדת שלנו. את ערך הרעות, את החיבורים בחברה הישראלית, את האחדות, את התקווה וכל מה שטוב, ויש הרבה טוב כאן. לאורך שנים מדברים על העדה הדרוזית במדינת ישראל, ואם זה חוק הלאום שככה מפלה והיו הפגנות, ועל חוסר שוויון גם ברמת תשתיות ליישובים הדרוזיים, אתה רואה בנקודה כזו שאתה משים מסועה, רגע שאולי הנה נקודת אור, שאולי הדברים השתנו? יש בהחלט נקודת אור, אבל אני חושב שיש עוד הרבה נקודות אחרות. יש הרבה מה לתקן ולעשות ולתקן עוול של שנים, בעיקר לעידה מאוד גאה שלחה והולכת כברת דרך עם העם היהודי ומדינת ישראל, ולא רק בדיבורים אלא בהרבה מעשים. אבל אני, איך אני תמיד אומר, נטפל בזה לחוד וזה לחוד. המעמד הוא מאוד מיוחד ומרגש, ואני מרגיש שייכות והרבה גאווה למקום הזה ולמדינה הזאת וכל מה שהיא מסמלת. מוניר מדי, מסיע מסועה, תושב כפר ג'ולי, צריך לומר, מייסד ראש המכינה הקדם הצבאית קרם אל בדלית אל כרמל, תודה רבה. תודה וערב טוב, חג עצמאות שמח לכולנו. אנג'ל אלון, הסבתא של 217 ילדים, שלום. שלום לך. איך את מרגישה בערב הזה? מרגישה טוב, מאושרת, שמחה, הכל טוב לי. דיברנו קודם לכן שאותם ילדים היו קוראים לך אימא, אבל את אומרת להם, אני סבתא. אני סבתא, כן. שאני לא אבלבל אותם. כי לכל אחד יש את האימא הביולוגית שלו. בטח. אבל הייתה תחושה לילדים האלו שבסוף מדובר באימא, נתת להם חום, נתת להם אהבה. אהבה, אהבתי אותם, גידלתי אותם, לא ישנתי בלילות, לא ישנתי בימים, לא חגים, כל... פעם שיש מקרה, אנג'ל מופיע. ואיך הילדים שלך, הילדים הביולוגיים שלך, של אנג'ל, חיים עם זה שיש עוד 217 ילדים שקוראים לך אימא? יש לי שמונה ילדים, היו כבר קצת גדולים. זאת הבכורה שלי. והקטנה שלי הייתה בת 3, שהתחלתי את האומנה. כשהתקשרו להגיד לך שאת תשים מסועה ביום העצמאות, איך הרגשת? הרגשתי טוב מאוד, הרגשתי... אני בחלל, הרגשתי טוב, הייתי שמחה והכל, אמרתי, איזה יופי. ולמי את מתקשרת ראשונה לספר לו על זה? אני לא התקשרתי, אנשים התקשרו, מה, זה נכון שאת מדליקה? אמרתי להם, כן, אני מדליקה. היה כבר בתקשורת, אז... אנשים הופתעו. כן, ובאו, אין עלייך, אין על זה. ברוך השם, היה טוב. עשיתי הכל שישי להם טוב בחיים. ואת ערוכה לעלות לבמה בערב המרגש, להגיד את הדברים? עשינו חזרות, הכל בסדר. איך היה לך לבקר בכנסת? כיף. היה לי כיף. אנג'ל אלון, תודה רבה. בהצלחה. תודה. יעל שער, מנהלת הלובי למלחמה ואלימות מינית, שלום. שלום, ערב טוב. איך הרגשה הערב? וואו, התרגשויות שיא. את רגילה בתקשורת, רעיונות, לדבר. אבל בערב כזה נראה לי שקצת זה שונה. לא בתוקף, ממש לא בתוקף. הבמה ענקית, האורות ענקיים, מאוד מתרגש. עשית חזרות על מה את הולכת להגיד, כל הדברים סגורים, מוכנה?
כן, אני חושבת שכן. אתה תאיר אותי בשינה ואני אגיד את הטקסט שלי. היום ביקרתם בכנסת, יושב ראש הכנסת תירח אתכם. ספרי לי על האירוע הזה ובכלל על כל האירועים בימים האחרונים של מסיעי המשואות. זה מאוד מאוד מרגש. אני חושבת שזה אנשים מדהימים. ואני ממש ממש שמחה שהכרתי אותם ושאני חלק מהם וחלק מהדבר הזה. זה גם לימד אותי המון. אלה אנשים שממש היה לי תענוג לשמוע אותם מדברים, והם אנשים מאוד מעניינים. לכל אחד יש את המסר שלו, את הדבר שהוא רוצה לומר. אנחנו זוכרים בשנה שעברה את שירה איסקוב, מליסייה מסועה, ובאמת כולם זוכרים את הדברים שלה, ואת באה עם המסר שלך, המסר חשוב מאוד גם. כן, אני מדברת על דיבור בגוף ראשון ועל אלימות מינית, וזה כבוד באמת אדיר שבחרו בי ושאני הולכת לייצג במובן מסוים עוד אנשים. זה לא מסוע רק שלי, זה מסוע של כל מי שנפגע או נפגע. יעל שער, מנהלת הלובי למלחמה באלימות נשים, תודה רבה לך. אנחנו סיימנו, מיד בסיום טקס הדלקת המשואות נשדר את האירוע הפוליטי של המדינה, משדר יום העצמאות החגיגי של ערוץ הכנסת, שבו נפרסם את בחירת 10 האירועים הפוליטיים ששינו את המדינה לפי בחירת גולשי מקו, מומלץ ביותר. אנחנו מסיימים ומאחלים לכם כמובן חג עצמאות שמח ובטוח. להתראות.